עכשיו לאישה שעוד יעשו עליה סרט. שלום לליאת הלוי כהן. וואו. ומכאן לילדים, אנחנו בחופש, ואין כמו המלצות ככה, אנחנו בואו נפנק את הילדים. מה לעשות? אז היום אנחנו בהשראת ספרי ילדים, הספרים הגדולים. אז כן, אנחנו ככה, דירה להזכיר, של לאה גולדברג, ספר האהוב, ובכרמיאל, בפארק המשפחה, שהוא כשלעצמו מקום של לא ספק, גם בחופש וגם בשאר ימות השנה, באמת מהמקומות הנדירים האלה שכל כך חסרים לנו בצפון, אז מי שגר בכרמיאל או בסביבה בהחלט יכול ליהנות מפארק נפלא, ועכשיו ככה הגדילו אותו. דירה להזכיר עם הטירה המפורסמת והחיות, יצוקות בברונזה, הכל נבנה בחודשיים, וממש בימים אלה... הילדים נורא אוהבים את זה, להוציא את הסיפור מהספר אל החיים שלהם. בדיוק, וגם הטקסטים ככה נשמעים ברקע, אז אפשר לטפס ולעלות ולשמוע, ובאמת ליהנות משאר הפארק. יפה. חוויה ומומלץ, נפתח ממש עכשיו. אז זה דירה להזכיר בכרמיאל, וגם הקוסם מארץ עוץ. הקוסם מארץ עוץ, באמת ההצגה האהובה, המחזמר האהוב היה ידוע עם דורותי ואיש הפח, והאריה האמיץ, וכולם שבסוף ככה באיזשהו מסע כזה, בתקווה לקבל הדחליל מוח, לאיש הפח לב ולאריה אומץ. וכמובן לחזור הביתה בשלום. אז באמת הצגה של תיאטרון בית לסין שמגיעה מחר להיכל התרבות במעלות, מחר בחמש אחר הצהריים. לפנק, זה הזמן. רק עוד חודש וחצי לסוף החופש הגדול. אז תודה רבה ליאת. בשמחה.